יש אנשים שאוספים בטבע עשבים, ויש אנשים שאוספים חיות, או יותר נכון, מצלמים תמונות של חיות מדהימות. אז אחד כזה הוא האורח שלנו, שמוביל מסעות צילום בטבע. שלום לרועי גליץ. שלום תכלת. שלום, שלום. אז ספר קצת על המסעות האלה, איך הם נראים, מה העריכות, מה הטעמים, מה המראות, איפה היית. אני רוצה לשמוע על זה. טוב, קודם כל, העולם מדהים. אוקיי, אני חייב להגיד, אני רואה די הרבה עולם. כל פעם אני נדהם מחדש מכמה שהטבע יכול להפתיע אותי. אני מגיע למקומות הכי נדחים בעולם, החל משפיצברג בקוטב הצפוני ועד אנטרקטיקה, ומקמצ'טקה שחזרתי עכשיו, דרך מדגסקר לקוסטריקה, כל העולם. אז הריחות, תלוי בבעלי החיים, יש יותר נעימים, יש פחות נעימים. המראות, תמיד, תמיד, תמיד מדהימים. כן, אז זה נשמע מגניב לאללה, אז בואו נראה קצת צילומים, והיום אנחנו בעצם טסים קודם לשפיצברגן. בדיוק. קרוב לקוטב הצפוני, שפיצברגן זה אזור, כמו שאתם רואים במסך, כפור, בחורף שם הטמפרטורות מאוד נמוכות והשמש לא זורחת, ובקיץ השמש לא שוקעת, והטמפרטורות יותר נעימות, פלוס 5. אז זו האונייה שהיינו שם, באונייה פרטית שהפלגנו, הקפנו את ה... זאת האונייה שעליה היית עם עוד צלמים שאתה לוקח? עם עוד צלמים שאני מדריך שם, צלמים מקצועיים, רציניים. כן. ואנחנו בעצם הולכים לשם כדי לצלם ולתעד את הטבע, וכמובן את דובי הקוטב. דובי הקוטב הם הטורף היבשתי הגדול ביותר בעולם. עכשיו אבל הם בסכנת הכחדה, יש עניין אקולוגי וכל הצילומים האלה. נכון מאוד. דובי הקוטב הם באמת בסכנת הכחדה, לצערנו הרב. וזה בגלל השינויי אקלים עולמיים. זאת אומרת שהטמפרטורה של הים עולה, וזה אומר שהקרח מפשיר מוקדם יותר, ולכן הדובים יותר קשה לצוד. אנחנו רואים אתכם בתוך מין מערת קרח כזאת? הייתי בתוך מערת קרח, בתוך תחתית של קרחון, ואלה הדובים. זו משפחה שצילמתי של אימא דובת קוטב, יחד עם שני גורים, פה היא מניקה אותם, והיא בעצם מלמדת את הגורים איך לשרוד. וכמובן דואגת להם, מטפחת אותם, מניקה אותם. זה נראה שאתה ממש קרוב אליהם. אני ממש קרוב אליהם, אני בערך 30 מטר מהם. זה מסוכן? כאילו, אמרת לשרוד, זה באמת דורש לשרוד. כן, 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 זה מסוכן מאוד מאוד מאוד. דובי הקוטב הם ציידים, הם אוכלי קול, אבל הם כן צדים בעיקר לצורך השרידות שלהם. והם פגעו גם בבני אדם לא מעט. בדיוק, כל שנה נהרגים ונאכלים. בני אדם את דובי קוטב. אז מה אתה עושה? אתה השתגעת? תגיד לי. אז איך העבודה שלי? אני סגר איתך שלי. אני צריך להגיע למקומות האלה, ובאמת הדובים, אתם רואים כמה שהם מקסימים, ואתם רואים כמה שהם... אני פשוט מאוהב בהם, כלומר קשה מאוד לי... הם נראים מאוד מתוקים, אבל מסוכנים, אז מה הם יוצאים? יש לנו רובה, יש לנו אקדח זיקוקים, יש לנו את האמצעים בשביל להתמודד איתם, ויש לנו אופנועי שלג, שבמידה והדובים מתקרבים יותר מדי, אז אנחנו באמת קופצים על האופנוע, מתניעים ובורחים. וגם זה קרה. איפה ישנים בלילה, איך מתניידים בתוך כל הקרח שלג? אז קודם כל אין שם לילה. השמש לא שוקעת, אז אנחנו בדרך כלל מצלמים בלילה. מה זאת אומרת? כל היום יום? ארבעה וחצי חודשים, בין 18 לאפריל ל-20 לאוגוסט, השמש לא שוקעת. כל הזמן. כל הזמן. אמצע הלילה, שמש. אז אנחנו מחליטים מתי היום, מתי הלילה. אנחנו ישנים באוהלים, או בבקתות, או במבנים נטושים. כפור אימים. כפור אימים, מינוס 20, מינוס 30 מעלות. אנחנו לבושים מאוד מאוד חם בחליפות ארקטיות, ייעודיות למטרה הזו. ואתם, בעצם כדי להשיג את התמונות המדהימות האלה, כן. צריך ממש להיות צייד של תמונות. תכלס, נכון? יש המון דמיון בין צייד לבין תמונות. כן. על להמתין לרגע, לחבר, לריכוז, הסבלנות. רק שבצייד אתה לוקח חיים ובצילום אתה לוקח תמונות. אתה לוקח חיים בצורה יפה. בדיוק. אז הצילום הוא דבר מדהים שככלי גם להעלאת מודעות, כמובן לדובי הקוטב ולכל האזור הקסום הזה. ויש תופעה מדהימה באזור הזה שנקראת הזוהר הצפוני, בוא תסביר לנו עליה קצת, שאתה זכית לראות את זה במו עיניך. במו עיניי, זו חוויה של פעם בחיים שלשמחתי כל שנה אני רואה. אז זה הזוהר הצפוני, זה בלפלנד, זה קצת דרומית לשפיצברגן, עדיין בחוג הקוטב הצפוני. והאורות הירוקים האלה בשמיים נגרמים כתוצאה מהתפרצויות סולריות, התפרצויות של השמש. שמעיפה הרבה מאוד מסה לכיוון כדור הארץ, והשדה המגנטי שלנו מטה את אותה רוח סולארית לכיוון הכתבים, ושם זה בעצם מגיב עם האטמוספירה העליונה. זה כמו סרט מדע בדיוני. יש את זה הרבה? זה קורה בערך לילה כן לילה לא. די! באזורים האלה. אתם יודעים מה, אני אספר לכם סיפור. הייתי באזור שנקרא הרשטאט בנורווגיה, ואני הולך בלילה באיזה יישוב קטן כזה, ואני רואה את הזוהר מעל הראש. זוהר מדהים, מאופק לאופק, משהו מטורף, משהו שקשה להאמין. ואני רואה איזה עובר אורח ברחוב, עובר לידי, ואני אומר לו, תקשיב, תסתכל למעלה, תראה איזה יופי של זוהר. מסתכל, אומר לי, אוקיי,
כלומר, מבחינתם... הוא רואה את זה כל יום. כל יום. כמו לראות פנס ברחוב. זה כמו לראות שקיעה. אני אגיד לך, וואו, תראי, יש שקיעה, השם שוקעת, השם שוקעת. אני אגיד, כן, אוקיי, גם אתמול היא שקעה. אצלם לראות שקיעה זה בטח יותר מיוחד. זה יותר נדיר, כי זה קורה פעם ב. איך זה את בני אדם חיים שם, אבל על זה עוד לא דיברנו, על אחר לא דיברנו. אז קודם כל, החיים שם מאוד מותאמים. הרבה מאוד מתניידים בחורף עם אופנועי שלג ולא עם מכוניות, כי זה אמצעי תחבורה מאוד שימושי. אבל החיים שם מאוד רגועים, הם הרבה מאוד בתוך הבית, כלומר, הם כמעט ולא מחוץ למבנים בחורף. מה הם עושים? הם עובדים? הם עובדים, כן, כל אחד יש את העבודה שלו. מה זה הצילומים האלה? זה מתוך המסע בלאפלנד, המסע שלקחנו לשם את ההרפתקנים, שזה לא לצלמים, זה לכולם. ואנחנו לוקחים אותם למסע בלאפלנד אקסטרים. כלומר, לוקחים על אופנועי שלג שלושה ימים, כמו שאתם רואים, מפינלנד לנורווגיה. חוצים את הגבול ומגיעים עד לפיורדים של נורווגיה. זה גם מסחלות כלבים, גם מסחלות אופנועי שלג, עושים הרבה שטויות, הרבה כיף. אז בואו ספר לנו קצת על לאפלנד, מה מיוחד שם? אז לאפלנד זה חבל ארץ בצפון סקנדינביה, זה שטח של 388,000 קילומטר רבוע, וזה בעצם חולש על ארבע מדינות, שזה נורווגיה, שוודיה, פינלנד ורוסיה. ובלאפלנד אנחנו מגיעים גם בשביל החוויה של השלג שכל כך שונה ממה שאנחנו מכירים מהיום יום בישראל, וגם כמובן בשביל החוויה של הזוהר הצפוני, שאני חושב שזה באמת חוויה שכל אחד חייב לראות פעם בחיים את הזוהר הצפוני. רואי גליץ, הצילומים שלך מדהימים, הסרטים האלה נראים מגניבים, את החבר שלי בפייסבוק, אני רואה כל הזמן תמונות מטורפות, תציעו לו חברות, הוא... חבל הזמן. הפייסבוק זה הכלי הכי מדהים לשתף. גם הצילומי רחפן שלך, גם הסטילס מדהימים. תודה רבה. תודה רבה שהיית עורך שלנו היום. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה, תחלת. קח אותי איזה פעם. בואי. יאללה, קבענו.